טיפ לחבר'ה בני ה-25-30 שעדיין רחוקים מההון העצמי לרכישת דירה, אבל עדיין רוצים לשים כסף בצד כל חודש לטובת חיסכון. אני הייתי ממליץ לפתוח קופת גמל להשקעה במסלול מניות ולעשות שם הוראת קבע חודשית של 1,000 שקל. הוראה חודשית של 1,000 שקלים, עדיף 1,000 שקלים צמודים למדד. וככה תדעו שאתם שמים קצת כסף בצד כל חודש לטובת חיסכון. אפשר גם להעריך את שווי החיסכון הזה בעוד 10, 20, 30 שנה. אם נניח תשואה שנתית ממוצעת של 10%, אחרי 10 שנים נגיע לחיסכון של כ-210,000 שקלים, אחרי 20 שנה נגיע לחיסכון בשווי של כ-750,000 שקלים, ואחרי 30 שנה חיסכון כזה יהיה שווה מעל 2 מיליון שקלים. כמובן, מדובר בחיסכון שאפשר מדי פעם להוסיף לו עוד כספים. אפשר גם למשוך ממנו כסף אם צריך. רק צריך להבין, השקעה במניות היא השקעה תנודתית. על סמך תשואות היסטוריות אפשר להניח תשואה שנתית ממוצעת של כ-10%, אבל זה לא משהו שאפשר להבטיח. זה הכל, חפשו בגוגל מה זה קופת גמל להשקעה ותפתחו לעצמכם אחת כזאת. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר.